לאן הוא ברח לי, כן. איפה הוא אבל? הוא ברח לנו. אני אגיד לך מה, זה יכול להיות טיל. אה, זה היה מעניין אבל, לא? אולי איזה... אתה שומע את המטוס? עכשיו. עכשיו שומעים מטוס. אולי הוא רודף אחריו. Is it? הוא מתקרב אלינו, נכון? בני, תעשה את זה כזה עם המיקרוסקופ, עם הטלסקופ. בני, תעשה לכוון את הטלסקופ אליו. זה יהיה מעניין, וואו. שיט, מן. הוא לא עושה רעש, אבל. מה זה? תעשה לכוון פוקוס.